תודה רבה מאוד להנהלת אור חיה, לדניאל הגולן ולכל המארגנות ולכל הצוות, וכמובן לכל אלו המשתתפות פה הערב בשיעור ובהתוועדות לכבוד יום 22 לחודש שבט, חבבית שבט, בך יברך ישראל. יום היורצייט, יום ההילולו, יום ההסתלקות של אשתו של הרבי, הרבנית הצדקנית מרת חיה מושקה שניירסון, זכרונה לברכה. בראשית הדברים, אני רוצה למסור ולחזור בפניכן מה שזכיתי לשמוע מאת הרבי כמה חודשים לפני הסתלקותו של אשתו הרבנית. ההסתלקות של הרבנית חיה מושקה הייתה בשנת תופשין ממחת. זה 1988, תופשין ממחת. אז היה גם שנת הקל, הרבי קרא אז לשנה ההיא, בתחילת השנה, שנת תשמח, והיא נסתלקה כמדומני, זה היה ביום שלישי, באמצע הלילה, אור ליום רביעי, חבבית שבט, והלוויה הייתה ביום של אחרי זה, ביום רביעי, אם הזיכרון שלי לא מטעה אותי, ואז גם הייתה הכפורה ביום ההוא, בחבבית שבט, תופשין ממחת. כמה חודשים לפני זה, הרבה דיבר בערב יום הכיפורים. אתן אולי יודעות, שמנהגו של הרבי מליובאוויטש היה שבערב יום הכיפורים אחרי תפילת מנחה היה מעניק ברכה מאוד לבבית, מאוד עמוקה, מאוד מאוד מעוררת השראה לכל עם ישראל, האנשים והנשים והטף. בשנים הראשונות הרבי היה מברך את עם ישראל בחדרו, אחר כך, בשנים אחר כך, היה עושה את זה בבית הכנסת אחרי תפילת מנחה. ובשנים האחרונות זה לא רק הייתה ברכה קצרה של כמה שורות או כמה דקות, אלא ממש שיחה שלמה ארוכה. וזה באמת היה נפלא, כי אתם יודעות שבערב יום הכיפורים יש לחץ. יש לחץ גם מצד הזמן וגם מצד הלב. יש פעימת הלב בתור הכנה ליום הקדוש, אחת בשנה. קץ מחילה וסליחה לישראל ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. רצים מסעודה אחת לסעודה שנייה, מתפילה למקווה, כפרות וצדקה, וכל אחד לפי משורת דלי, לפי המנהגים שלו בערב או שלה בערב יום הכיפורים. אבל זה יום לבדק, הרבה אקשן. אבל ב-77 המצב היה שונה. הרבה לאחרי מנחה בשנים האחרות היה מדבר שיחה שלמה, אני זוכר, מדבר חצי שעה, לפעמים דיבר שעה שלמה, ולפעמים, אם אני לא טועה, היה כמעט שעה וחצי. ומנחה לא היה מוקדם, מנחה הייתה ב3:15 בצהריים, וזה מנחה ארוכה מאוד, כי אומרים וידוי על חטא בעת תפילת המנחה של ערב יום הכיפורים, ואחר כך עוד היו צריכים לחזור הביתה, לטבול במקווה, לאכול סעודה מפסקת, לברך את הבנים והבנות, לחזור לכל נדרי. זה היה יום ממש עמוס, אבל הרבה היה מדבר בעריכות גדולה, ואלו היו שיחות וברכות נפלאות. היה מבאר בעריכות מהותו של יום הכיפורים. היה מבאר בעריכה מהותו של ערב יום הכיפורים. היה מדבר על השיעורים בחומש, השיעורים בתהילים, השיעורים ברמב״ם. ותמיד תמיד השיחות והברכות היו מלאות, אהבת ישראל בלי הגבלות, ואהבת השם בלי הגבלות, ואהבת התורה בלי הגבלות. זה היה באמת חוויה. והרבי גם היה מחלק לקח, היה גם מחלק עוגת דבש במשך ערב יום הכיפורים. זה היה יום מאוד מלא, מאוד עמוס. אחר כך הרבי היה חוזר לחדרו, הולך הביתה, וחוזר והיה עוד שיחה, עוד ברכה, רק לתלמידי הישיבה. וזה היה ברכת הבנים.
היה נכנס לבית, בשנים הראשונות עשה את זה בחדרו, אחר כך, מחוץ לחדרו, אחר כך עשה את זה בבית הכנסת הקטן, בזל, למעלה, ב-770, בחדר, אצל החדר שבו הרבי יהיה מחלק דולרים. וזה היה חוויה מאוד מאוד רגשית. אני זכיתי להיות תלמיד ישיבה. אתם יודעים של הרבי והרבנית, ודאי לא היו ילדים ביולוגים. אבל בשנת תופשין י"ב, ערב יום הכיפורים, תופשין י"ב, היה ערב יום הכיפורים הראשון לאחרי קבלת הנשיאות של הרבי. הרבי קיבל את הנשיאות ביוד שבא תופשין י"א. ערב יום הכיפורים, תופשין י"ב, הגון, החוסד, רבי יואל כאן, המשפיע שלנו, זיכרונו לברכה, שנפטר בחודש מנחם אב, לפני כמה חדשים, ווב-אוב, גם הלך לקבל עוגה. לקח. הוא היה עוד בחור, היה כמה שנים לפני הנישואין. אז הרבי אמר לו שהוא ייכנס, שיגיד לבחורים של הישיבה, להיכנס לחדרו לפני כל נדרי. הוא לא ידע למה, אבל הם נכנסו, והוא כתב את זה במכתב לאבא שלו בכפר חב"ד, רבי רפול נחמן הכהן. כאן רבי רפול נחמן הכהן בא למחבר שמות וסיפורים, שהוא כתב אליו במכתב שהם נכנסו, והרבי כבר היה עטוף בתלית, כבר היה לבוש בסרטוק, במעיל שלו, בהקפוטה שלו, ובהקיטל, ובהגרטל, חגורה, ובהטלית, טלית על ראשו, ואמר שפניו היו מאוימים. פניו היו מאממים, פניו מלך כפני מלך הלכים. והוא רעד. הוא רעד מפחד, מחרדה, ויחרד כל העם אשר במחנה. אומר, היה חרדה, ופניו היו מאוימים, ואמר, בלס, איך אומרים בלס? כמו לבן, לגמרי לבן. ובכל מלא דם, דמעה ובכי, הוא הסתכל על הבחורים ואמר, שערב יום הכיפורים, המנהג הוא לפני כל נדרי לברך את הבנים והבנות. אתם לומדים בישיבה של הרבי, כלומר הרבי הרייץ, אדמור הרייץ, זה הייתי דוח דבר בן סקינדר, אז אתם הרי הבנים של הרבי, כי אתם לומדים בישיבה שלו. שיננתם לבניך, אלו התלמידים. לבניך אלו התלמידים. תלמידים קרויים בנים. כך אומרים חזל. לכן, איזה דוח דבר בן סקינדר, לכן, והרבי התחיל להגיד ברכת כהנים על הבחורים. וידבר השם אל וידבר אדינו אל מישלוים, ודבר לנו ובנו ולאמר, כסף ורוך אז בני ישראל אמר להם, יברך לך אדינו וישמרך יר אדינו פנו ולך, וחונק איס אדינו פנו ולך, ויוסם לך שלום, ושמו לשמי על בני ישראל ואיני ורכם. ואמר את זה בכל, רבי יואל סיפר שאמר את זה בקול עם המון בכי והתרגשות נפלאה. הוא בירך אותם. ומיני אז נעשה המנהג שבערב יום הכיפורים לפני כל נדרי, כל תלמידי הישיבה נכנסו לחדרו של הרבי, או בשנים האחרונות הרבי נכנס לבית המדרש של המעלה, והיו רק בחורים, אפילו המזכירים שלו לא היו. הרב חדקוב לא היה, המזכירים האחרים, אף אחד לא היה. אפילו החויזרים שהיו כבר לאחרי הנישואים לא היו אז. כי הרבי רצה רק שיהיו הבנים שלו, תלמידי הישיבה. אני זכיתי להיות שם כמה שנים, בשנים האחרונות, וההתרגשות באותה ברכה הייתה, אני לא יכול לתאר את זה, הרגישו את היחיד שבנפש. הישקני מנשיק הספיו, הזדפקוס רוחי ברוחי, דבקות עצם בעצם. דבקות של יחיד הכללית, יחיד שבנפש עם היחיד של כל בחור, של כל בחור שהיה שם. זה היה שם השתפחות של אהבה בלי הגבלה, והשתפחות של גם אכפתיות וארנסקייט, תמימות ורצינות של ירד שמיים גם בצורה נוראה. פשוט איך שהרבא היה נראה רגעים לפני כל נדרי, ואיך שהוא הסתכל על התלמידים, ואיך שהיה אומר את ברכת כהנים. אני זוכר שבשנה האחרונה, טוב שנון ב', ערב יום הכיפורים, טוב שזה הייתה השנה האחרונה, כי בשעותה שנה היה אירוע מוחי. אז באמצע ברכת כהנים הרבי התפרץ בבכי. אני זוכר שזה היה בעת המילים יישא השם פונו ולכה. והוא התפרץ בבכי. אז כשראו את זה, בחורים ראו את זה, וראו את ההתרגשות, היה רועד מהתרגשות. פניו היו להבים, להבי אש ממש. בוערות, איך אומר הנביא, בוערות כמראי הלפידים. פשוט באופן פיזי. אני לא מלאך, אבל אני הייתי יכול לראות את זה. זה היה מעורר נקודות הכי פנימיות של עצם הנפש בלב הבחורים.
מבחינת יראת שמיים, מבחינת דבקות, מבחינת אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל, התקשרות, מסירות, מסירות לכוונה העליונה, מסירות למלות את שליחותו של הקדוש ברוך הוא שנמסרה על ידי רבותינו, נשיאנו ועל ידי הרב. אז הערב יום כיפר, ואז הרב היה חוזר לחדרו, לאחרי השיחה והברכה לבוחרים, היה נכנס לחדרו לכמה דקות, אני חושב, ואחר כך היה יורד לבית הכנסת הגדול לתפילת כל נדרי. אז היו בחורים שהיו עומדים בשורה כל היום, כי רצו לקבל מקום טוב בשביל הברכה, אז האימהות שלהם היו מביאות אוכל. שהנערים האלה לא יצומו יומיים, כי הם עמדו בשורה כל ערב יום הכיפורים, לא הלכו הביתה. רצו לתפוס מקום, כי היו מאות מאות בחורים, לפעמים יותר מאלף או אלפיים או שלוש מאות, וזה בית הכנסת קטן, זה לא בית כנסת מלא. יכול להיות שם אולי כמה מאות, אבל לא יותר. זה היה דחוס, איך אני יכול לתאר את זה? היה דחוס. לי התמזל מזלי, כיוון שהייתי אחד מהחוזרים, אז הניחו לי להיות בשורה ראשונה. אבל הבחורים ממש מסרו נפשם לקבל מקום טוב בשביל הברכה. ואחר כך היה כל נדרי. והיינו חוזרים על הברכה הזו, כי לאחרי הסתלקות הרבנית, לפני זה היו יכולים להקליט את זה, כי זה היה לפני שקיעת החמה. אבל אחרי הסתלקות הרבנית, הרבי התחיל להדליק נרות, כמובן. התחיל להדליק נרות שבת ונרות יום טוב ונרות יום כיפור בחדרו. אז כיוון שהוא התחיל להדליק נרות, אז לאחרי הדלקת הנרות כבר לא היה אפשר להקליט אותו. כי זה כבר קיבל יום הכיפורים. אז לאחרי תופשן ממחת, אחר כך כבר לא היו יכולים להקליט בקלטת את הברכה של הרב לבחורים. אז היינו צריכים לזכור את זה ולרשום את זה לאחרי החג. כי לפני החג בדרך כלל לא היה זמן, לפעמים היו כמה דקות, אבל בדרך כלל לא היה זמן, אבל אחרי החג היינו רושמים את הברכה ליום הכיפורים, וזה היום כבר נתפס. הברכה של ערב יום הכיפורים תופשן ממתת, ותופשן נון, ותופשן נון א', ותופשן נון ב'. אז בערב יום הכיפורים תופשן ממחת, זה היה ערב יום הכיפורים של השנה שבו הסתלקה הרבנית חיה מושקה. ואני זוכר שבאותו ערב ראש השנה, הרבה הכין עצמו לתקיעת שופר, וזה היה בהתרגשות עצומה. הכנות לתקיעת שופר היו בהתרגשות עצומה, והתלית שלו היה מעל ראשו, והיה סומך את כל הגוף שלו על הבימה, ועל החבילות של הפדיונות, הפנים, היו כמו שלוש או ארבע חבילות גדולות של פנים, פדיונות שהגיעו מיהודים, מחסידים, לפני ראש השנה, לשנה החדשה, והיה סומך את הגוף שלו עליהם, הוא בוכה, הוא מנגן. היה המולה ב-77, כי היו כמו 5,000 או 10,000 איש, אבל אני היה לי מקום מאוד טוב, הייתי בשורה ראשונה, קיבלתי את זה מאח שלי, שקיבל מאח שלי, שקיבל מדודי, היו חזקות. היה לי מקום די טוב וסמוך. אז ראיתי הרבה, זכיתי לשמוע הרבה. אחר כך הרבי היה מגביה את פניו, וגם פניו היו בוערות כמראה הלפידים, והיה אומר את הפסוקים לפני תקיעת שופר. והיה מתחיל את זה בניגון הידוע. מן המיצר קורוסיו, אונוני במרחביו. וזה היה מתיקות שלא מעלמה הדן. כי לשימו כחסדך עדינוי, כמשפטך חייני. ככה היה אומר כל הפסוקים. והיה חשמל באוויר, היה משהו. הגישו פשוט אלוקות, הגישו גילוי אלוקות. באותו שנה, הרבי הגיע לפסוק, ערב עבדך לטוב, ואמר ככה, ערב עבדך לטוב, אל בל ישקו נזדים. וכולנו ידעו שראש השנה זה בניין המלכות, זה קובע מה שיהיה בכל השנה. אז השינוי הזה בעת התקיעות, בפסוק הזה, ואני זוכר שאני אמרתי לחבר שלי לאחרי התקיעות, אתה שמעת?
על בעל. זה לא היה בכדי, היה משהו. בהתוועדות של ראש השנה טוב של ממחת, הרבי סיפר משהו נפלא. הוא אמר שהיה מנהג של כל נשיאי חבד, מי אדמור הזקן בעל התניה, שבערב ראש השנה, לפני שקיעת החמה, לפני שהתחיל ראש השנה, היו נכנסים לשחח עם הרבניות שלהם, עם נשותיהם. והרבי הסביר את זה. הוא אמר, כי ראש השנה זה בניין המלכות. מלכות זה הרי האישה. אשת חיל, עטרת בעלה. הכל היה מן האפר. מלכות זה המקור של כל. מלכות חו, מלכות כל עולמים. וזה בחינת האישה, נקראת בספרי הקבלה ובספרי החידות, החסידות, שאישה היא בחינת מלכות. אז הרב אמר שראש השנה זה בניין המלכות, בונים כביכול מלכותו של הקדוש ברוך הוא, ותמלוך את השם אלוקינו לבדך, וידע כל פול כי את פעלת, ויובין כל יצור כי את יצרת, ויום כל אשר נשמה ואפוי, השם אלוקי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. אז ראש השנה בונים את מלכותו של הקדוש ברוך הוא. אז נבנית המלכות, ובספרי הקבלה ובספרי החסידות יש עריכות נפלאה בעניין זה. אז לכן, להכנה ראש השנה, אמר הרבל, שמעתי את זה מהרבל, לבניין המלכות, היו נכנסים לדבר, שדיבור זה גם מלכות, דיבור זה גם קשור למלכות, מלכות פה, כך כתוב בתיקון האזור בהקדמה, מלכות פה, מלכות קושרה לדיבור, היו נכנסים לדבר עם נשותיהם הרבניות, וזה היה בערב ראש השנה טוב של ממחס, שזה היה ראש השנה האחרון, שבו הרבנית חיה מושקה הייתה בעול מדין, בחיים חיותה בעול מדין, כי בראש השנה לאחרי זה, כבר נשמתה הייתה בעולם האמת, לאחרי ההסתלקות. אתן יודעות גם, שביום הילולה, ביום היורצייט, יש מנהג אצל בני ישראל, ללמוד משניות. משנה זה אותיות נשמה, ומשנה, וההלכות של המשנה יש בהן כוח מיוחד לתקשר עם נשמה, ולהעלות נשמה, ולקבל השפעה מנשמה. לכן המנהג תמיד ביורצייט זה ללמוד משניות על פרקי השם. אז עכשיו אני אגיד בפניכן מה שזכינו לשמוע מהרבי בערב יום הכיפורים טוב של ממחת, כפי שאמרתי לאל, וזה היה ביור ברמב״ם, כי אז היה שיעור היומי ברמב״ם בהלכות כלים. ספר טהרה, הלכות כלים. אבל המקור של דברי הרמב״ם זה ממשניות מסכת כלים. אז אנחנו לומדים את זה גם בכ"ב שבט, בליל ההילולה, זה גם מאוד מתאים. אז בואו ניכנס ישר לעניין ולביורו של הרבי בדברי הרמב״ם אלו. רבינו הגדול, רבינו משה בן מימון הרמב״ם, כותב בהלכות כלים, פרק א', הלכה א', שיש שבעה מיני כלים שמקבלים טומאה מן התורה. אנחנו צריכים לזכור שבזמן הבית, הלכות טומאה וטהרה היו כל כך חלק מהחיים היהודים, כמו שהיום זה שבת ויום טוב וימי חג. טומאה וטהרה היה חלק פאבריק, זה היה חלק בלתי נפרד מהחיים היהודים. אז יש שבעה מיני כלים שמקבלים טומאה מן התורה. בגדים, סכים, כלי אור, כלים שעשויים מאור, leather, כלי עצם, כלים עשויים from bones, עצמות, כלי מתחות, יש לך גדרה שנעשה ממטל, מתכת, כלי עץ, כלי שנעשה מעץ, והסוג השביעי זה כלי חרס. כלי חרס זה כלים שעשויים מאפר. לוקחים מוד, לוקחים אפר, רבות, אפר, מרווים את זה עם מים, בדרך כלל מרווים את זה עם קש, עושים לזה ציור, תבנית, מולד, כן? אחר כך אופים את זה, צריכים לחזק את זה, אז מכניסים את זה לכבשן האש, או לתנור, או מחממים את זה בחמה, ואז זה נעשה חזק. זה נקרא כלי חרס. אז יש שבעה כלים שמקבלים טומאה מן התורה, בגדים, סכים, כלי אור, כלי עצם, כלי מתחות, כלי עץ, וכלי חרס. אבל פה יש הלכה מאוד מעניינת. כלי חרס יכול לקבל טומאה רק אם יש לו תוך, אם יש לו פנימיות, אם יש לו cavity, כמו כוס, כמו קערה, כן, משהו כמו בקבוק, כמו חבית. אם יש לך בקבוק, או חבית, או קנקן, או קערה, או bowl,
של כלי חנס שעשו מכלי חנס, אז הם מקבל טומאה. למשל, אם שרץ, אחד משמונה שרצים, ניקח אכבר או חולדה שמתה, נופלת לתוך הכלי חנס שלי, הקערה, הבול, הבקבוק, זה טמא. זה טמא. ואתם יודעות שכלי חרת אי אפשר לטהר במקווה. מה צריכים לעשות? צריכים לשבור את זה, ואחר כך זה ניתר, ואחר כך אפשר לחבר את זה שוב, וזה נעשה, זה כבר טהור. כלי חרת, שבירתן, זוהי טהרתן. אין להם טהרה במקווה, כי זה נקרא מאוד פורס. אז מקווה לא יסלק, לא יפקיע את הטומאה. צריך שבירה, ואחר כך אפשר לחבר את זה, שזה לא ביג דיל, כי חרס זה דבר מאוד זול, זה לא דבר יקר. אבל מה אם אין לכלי חרס תוך? מה אם אין לו פנימיות? No cavity. זה נקרא פשוטי כלי חרס. למשל, אם יש לי שולחן שבנוי מחרס, אם יש לי מנורה, כיסא, שולחן, דף, טאבלט, משהו ישר, סכין ישר, חלק, אין לזה תוך, אין לזה פנימיות, אי אפשר להכניס שום דבר לתוך הכלי חרס. זה משהו חלק ופשוט. אין מקבלים טומאה. לא מן התורה ולא מדברי סופרים. למה? אומר הרמב״ם, כי כתוב בפרשת שמיני בסבב היקרא, אשר ייפול מהם אל תוכו יטמא. כל שיש לו תוך בכלי חרס מקבל טומאה. אין לו תוך, טהור. אם זה כוס, יש לו תוך, מכניסים שם מים, מכניסים שם סודה. אבל אם זה שולחן, אם זה דף, אם זה בורד, אין קבלת טומאה. וזה מעניין, כי למשל, כלי עץ, כן, מן התורה, מקבל טומאה רק אם יש לו תוך. אבל אם זה פשוט, כמו לוח, כמו כיסא, כמו דף, מדברי סופרים זה מקבל טומאה גם אם זה כלי עץ. אבל כלי חרס, לא ככה. כלי חרס, לא מן התורה ולא מדברי סופרים, אם אין לזה תוך, אי אפשר לכלי חרס לקבל טומאה. אתה יכול להכניס שם שרץ, אתה יכול להכניס שם כל טומאה בעולם. זוב יכול לנגוע, זווה יכולה לנגוע, אפילו טומאת מס. כלי חרס פשוט, אם יש מת חס ושלום באוהל, כל הכלים טמאים שם. אבל אם יש כיסא או שולחן או לוח מכלי חרס, זה לא מקבל טומאה. למה? אין לו תוכיות, אין לו פנימיות. פה יש שאלה מעניינת, שהרב חזר על זה מדברי הרמב״ם בהלכות כלים, פרק י"ח הלכה א'. Okay. אומר הרמב״ם, ואני מצטט, כלי חרס אינו מקבל טומאה עד שיהיה מקבל ועשוי לקבלה. אבל אם לא היה לו בית קיבול, או שהיה מקבל ולא נעשה לקבלה, ופה הרבי התפרץ בבכי. לא ידעתי למה. אם לא היה לו בית קיבול, או שהיה מקבל ולא נעשה לקבלה, אינו מקבל טומאה כלל, לא מן התורה ולא מדברי סופרים. ואני אומר לעצמי, מה הבכי? מה פשר הבכי? הרבי מצטט הלכה מרמב״ם שמקורה ממשניות, שאם אין בית קיבול לכלי חרס, או אפילו יש לו מקבל, אבל לא נעשה עבור כך, אין מקבל טומאה כלל, לא מן התורם, זה נשאר טהור. והוא בוכה. זה היה בכי עמוק. לא הבנתי למה. הרמב"ם ממשיך. לפיכך, הכיסא, המיטה, הספסל, המנורה, השולחן, כולם עשויים מכלי חרס. וכל כיוצא בהן מכלים שאין להם תוך, אינם מקבלים טומאה. אבל פה יש שאלה, מה אם יש לי סילון? המים מהלכים דרך הסילון, אנחנו קוראים לזה פייפ, צינור, צ'אנל, סילונות. המים מהלכים בהן, הן כפופים, והמים נכנסים מדרך אחד, מפתח אחד, ויוצאים מהפתח השנייה, מצד השני של הסילון. וזה עשוי מכלי חרס. יש לו זה תוך, יש לו זה כלי קיבול. זה לא חלק, זה לא פשוט, זה לא לוח, זה לא שולחן. הרי יש לו זה תוך, כי יש לו זה כלי קיבול, כי המים צריכים להיכנס ולעבור ולצאת. האם סילון כזה מקבל טומאה או לא? אומר הרמב״ם,
אף על פי שהן מקבלין, הן טהורין. למה? מפני שלא נעשו לקבלה, אלא כדי שיצא מהן המים. נכון, לסילנות אלה יש כלי קיבול, יש תוך. אפשר למלות משהו, אפשר למלות אותה ממשהו. זה לא חלק, זה לא פשוט, נכון. אבל כיוון שזה לא עשוי לקבלה, מה התפקיד של סילון? תפקיד של סילון זה לא לאחוז מים. לא, את לא רוצה את זה בסילון שלך, שזה יתמלא מים. מה התפקיד? להעביר מים. אני סילון, אני צינור שעל ידי יעברו המים, ייכנסו וייצאו למקום אחר. אז למרות שהם מקבלות, הם מקבלים, הם נשארים טהורים, מפני שלא נעשו לקבלה. וזה דיוק דברי הרמב״ם, כלי חרס אין מקבל טומאה עד שיהיה מקבל, וגם יהיה עשוי לקבלה. כי אם אין לו בית קיבול, הוא טהור, אפילו אם יש לו בית קיבול, אבל הוא לא נוצר לתפקיד של קבלה, הוא נוצר לתפקיד של העברה. הוא טרנסמיטר. הוא צינור שעל ידו יוצאים המים, נכנסים המים ממקום מצד אחד ויוצאים מצד שני. זה נעשה טהור. הגם שיש לו כלי קיבול. ולכן סילון של מים לא מקבל טומאה, לא מן התורה ולא מדברי סופרים. ופה התחיל הרב לבאר את העניין בפנימיות. כל הלכה זו נשמעת לכאורה כביכול רק כמו הלכה טכנית, קונקרטית, פיזית, על כלים מסוימים, אם הם מקבלים טומאה, הם לא מקבלים טומאה, שזה בכלל לא נגיע בזמן הזה, כי בזמן הזה בהלכה נחשבים כולנו טמאי מתים, כי אין לנו פרה אדומה, זה לא רלוונטי כל כך בזמן הזה. מאוד לא רלוונטי, אבל זה הלכות של הלכות למשיחה, הלכות שהיו נוגעות בזמן שבית המקדש היה קיים, חלק מהתורה. אבל הרב אמר שבכל הלכה יש גם פנימיות. יש הרמה הנפשית, הרגשית, הפסיכולוגית, הרוחנית של כל הלכה. המטאפיזיקה של ההלכה. ופה זה לא רק רלוונטי, זה הלכה שזה אולי הכי רלוונטית בחיי היום שם שלנו. ובו נבין את העניין. ואני אסביר את זה במילים שלי כפי שהבנתי את השיחה, כדי שבאמת נוכל להפנים את זה, ובעזר השם גם לחיות עם זה, לנשום עם זה. מה באמת הסברה לחלק בין כלי חרס וכלים אחרים? כלים אחרים, למשל, יש לי כלי מתחת, מטל, אפילו אם זה חלק זה מקבל טומאה. אפילו כלי עץ מדרבנן, אם זה חלק זה מקבל טומאה. כלי חרס, אם אין לו בית קיבול, זה לא מחלק טומאה. זה לא מקבל טומאה. מה באמת ההסבר בזה? ההסבר בזה ככה. עניין של טומאה, למה משהו מקבל טומאה? מה זה טומאה? זה האור החיים אומר שבן אדם יכול לקבל טומאה יותר מכל דבר אחר בעולם. כי טומאה קשורה עם רמת הקדושה. כשיש יותר פוטנציאל בשביל קדושה והפוטנציאל הזה לא מתמלא, אז יש שם יותר טומאה. כפי שהאור החיים אומר בפרשת שמיני, הדבורים נמשכים למקום שיש בו הרבה דבש. אם אין דבש שמה, אם אין שמה שיוכלו לקבל תזונה, הם לא רצים שמה. אז הטומאה הולכת למקום שיש שמה פוטנציאל גדול של קדושה, של אור אלוקי, של חיות. כן? גנב גדול, הוא לא הולך לאיזה עני דפוק כדי לגזול ממנו כסף. הוא הולך לבנק. למה הוא הולך לבנק? כי שמה יש כסף, כן? אז הטומאה הולכת. אם יש יותר קדושה, יש יותר פוטנציאל לטומאה אם הקדושה באמת לא מתגשמת. כפי שהגמרא אומרת, כל הגדול מחברו יצרו יותר גדול ממנו. לכן, קלי, מה עושה שקלי יקבל טומאה? כל מה שהקלי יותר חשובה, ויותר משומשת על ידי בן אדם לתפקיד נעלה, אז יותר יש פוטנציאל שהכלי הזה יכול לקבל טומאה. מה הערך של כלי שעשוי מזהב, או מכסף, או ממתחת, או מנחושת, או מבדיל, או מאופרת, או מעץ? כן? הערך זה בהכלי עצמו. עץ זה משהו חשוב. מתחת זה משהו חשוב, כסף, זהב, זה משהו חשוב. הערך של הכלי זה לא רק שאפשר להכניס בו משהו, זה גם טוב. אבל עצם הכלי, דפנות הכלי עצמם, יש להם ערך.
לכן, רוב הכלים, גם אם הם חלקים, יש להם ערך, ולכן הם מקבלים טומאה. אבל כלי חרס זה מאוד שיפ, זה מאוד מאוד זול, זה נעשה מאפר, אין לזה שוויות. כן? זה ממש שווה כמעט כלום. זה מאוד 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 זול. למה? כי זה עשוי מאפר, זה לא עשוי מזהב, זה לא עשוי אפילו ממתחת, זה לא אפילו עשוי מעץ, שיש שם עבודה, או לוקחים מהגני ווד, או מייפל ווד, כל העצים הנפלאים שיש בעולם. זה מאוד מאוד זול. אז מה באמת הערך של כלי חרס? זה לא הכלי עצמו, זה לא תפנות הכלי. מה הערך שלו? הערך שלו הוא שאפשר להכניס בו משהו. זה הערך. שהוא יכול לשאת משהו, שיכולים לעשות בו משהו. ולכן איפה הערך? הערך נמצא בהתוכיות שלו, בפנימיות שלו. ולכן שמה אפשר לקבל תומה. אם שרץ נוגע בתפנות של כלי חרס מבחוץ, זה לא מקבל תומה. התומה נעשה רק אם יש לזה כלי קיבול, והתומה נכנסת לתוך הכלי קיבול. כי שמה זה ה-value, היוקר, החשיבות, הערך של הכלי. ולכן אם את לוקחת שרץ מת ונוגעת בדפנות הכלי חרס מבחוץ, אין תומה. אם את מכניסה השרץ לתוך הכלי, אפילו אם זה לא נוגע בהדפנות, אבל זה רק in the cavity, בתוך ear space, בתוך האווירה של הכלי, זה כן מקבל תומה. כי שמה זה כל הערך של הכלי. עכשיו נבין את הכל בעבודת האדם. וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. אז מי זה הכלי חרס הראשון? מי עשוי מחרס? אדם. אדם וחווה. לכן אנחנו אומרים בראש השנה ויום הכיפורים, אדם יסודו מאפר וסופו לאפר. בנפשו יביא לחמו משול כחרס הנשבר, כחציר יבש, כציץ נובל, כצל עובר, כענן קלה, כרוח נושבת, כאבק פורח וכחלום יעוף. כל ההלכות של כלי חרס ברמה רוחנית מתחילות בחיי האדם עצמו. איך אני מסתכל על עצמי? איך האדם מסתכל על עצמו? איזה סוג כלי חרס אני? האם אני כלי חרס שיש לי תוך? או אני כלי חרס שאני חלק, אני פשוט? האם אני כמו קערה, או כוס, או בקבוק, או חבית? או אני כמו שולחן, ספסל, כיסא, מנורה, שולחן, לוח, straight, פשוט, flat, without a cavity, איזה אני? יש בן אדם, תשמעו טוב עכשיו, כי זו השיחה של הרב. יש בן אדם שאומר לעצמו, כל החיים שלי, אם אין אני לי מי לי, כל החיים שלי זה אני. אני רוצה לקבל, אני כלי חרס גדול. תני, תני עוד, הב, הב, והליטני. תשפוך מים אליי, תשפוך אוכל, תשפוך כסף, תשפוך כבוד, תשפכי הערכה. תתני, תתני, תמשיכי להעניק לי, להעניק לי, אני רוצה לקבל. זה גרסה אחת של החיים. אבל יש גרסה שנייה של החיים, אומר הרב. יהודי אומר לעצמו, מה אני? אני נבראתי לשמש את קוני. מי אני? אני התגלמותו, אני צינור שמגלה את האינסוף בעולם. מי אני באמת? אני אור האלוקי בעולם, שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. הנשמה לך, הגוף פעלך, חוסה על המלך. הנשמה לך והגוף שלך, כפי שאומר הזויר, נשמתה דלוהן קדישה, גופה דלוהן קדישה. אני נבראתי לשמש את קוני, זה מילים של חכמנו זל בסוף מסכת קידושה. שאני מבין שכל הבריאה שלי והתכלית שלי, שאני מגלם, אני מגלה את האין סוף בעולמנו. איזה גרסה של החיים יותר מסביע רצון? אחד יגיד, ודאי הגרסה הראשונה, כי זה אודותיי, אני אנוכי, אני חושב על עצמי. אבל באמת זה לא ככה. למה? כי
פשוטי כלי חרס לא יכולים לקבל טומאה. לא שייכים לטומאה. הם לא vulnerable לטומאה. רק אם יש להם תוכיות הם מקבלים טומאה. כלומר, כל הטומאות בעולם, כל הפצעים, כל הטראומות, כל החללים, כל הכאב, כל טומאה בעולם יכולה לנגוע בי רק אם אני מרגיש נפרד. וזה באמת טראומה. טראומה זה אני בודד, אני יחיד, אני נפרד. אבל כשאני מודע לאמת, מי אני? האני זה כפי שהצמח צדק אומר, אני אותיות עין. מי זה האני? סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. האני זה צינור, זה התגלמות, שבו מתגלה אור אינסוף. אני חלק הלכה ממהו, זה לא צחוק. הנשמה האלוקית והגוף האלוקי, וזה אור של אינסוף בעולם. אז לא שייך תומה בו. הלוי דברי כאש נאום השם, מה אש אינה מקבל תומה, אף דברי תורה אינה מקבל תומה. פה נשאלת השאלה הגדולה. שאל הרב, מה פירוש הדברים? מה עם שני החיים האלה? אני אולי אחשוב, יש חיים שבו אני חושב על עצמי, מה אני צריך לקבל, מה אני רוצה מהחיים, תני לי עוד ועוד ועוד. ויש חיים, אני אומר, אין לי קבלה, אני לא צריך שום דבר, אין לי כלי קיבול, אין לי אפילו מקום לקבל, אני תוך, אני פשוט, אני רק משמש, אני נבראתי לשמש את קוני. כך אפשר לחשוב שזה הבחירה, זה הברירה בין שני הדברים. כלומר, האם גרסה השנייה של החיים פירוש, אני כלום, אני אפס, אני שמטה, אני שווה כקליפת השום. הערך היחיד שלי, אני פועל עבור השם, אני נבראתי לשמת השקוני, אין לי שום פנים, there's no inside, אין לי שום אני אותיות עין. כך יש כאלה שחושבים, זה ביטל. מה זה ביטל? ביטל הוא, אני שמטה, אני שווה כלום, אני לא חושב על עצמי, אפילו אני לא מרגיש את עצמי, אין לי גוף, אין לי נשמה, אין לי בכלל שום תוך, אין לי הצדקה, אפילו להרגיש את עצמי, מי אני? לפעמים יש אלה שלא מבינים את עומק הידוע, אומרים, מי את? מי את בכלל? את כלום, ביטל להשם. אבל זה מאוד מעוות. מאוד מאוד מעוות, ולפעמים גם מסוכן, ולפעמים זה אפילו גובל בהתעללות. ופה אנחנו מגיעים לנקודה הפנימית. בוא נזכור את דברי הרמב״ם. כלי חרס אינה מקבל טומאה עד שיהיה מקבל ועשוי לקבלה. לפיכך הסילונות שהמים מהלכים בהן אף על פי שאין כפופן. ואף על פי שאין מקבלין, הרי הם טהרין, מפני שלא נעשו לקבלה, אלא כדי שיצאו מהן המים. מה החידוש בהלכה הזו? למרות שהסילונות יש להם כלי קיבול, הם נוצרו ונעצבו במיופן כזה, שיש להם תוכיות, הרי המים נכנסים להם, הם מתמלאים במים. אם יש לי water pipe, סילון של מים שנעשה מכלי חרס, הרי יש לזה תוכיות. אומר הרמב״ם, אפילו אם אתה מכניס גופת מת שמה, גופת שרץ, זה נשאר טהור. למה? כי זה לא נעשה לקבלה. זה נעשה רק להעביר מים. וסילון כזה לא מסוגל לקבל טומאה, לא מן הטומאה לא מסוגל. אם יש לי בקבוק, אם יש לי חבית, אם יש לי כוס או קערה, שהתפקיד זה באמת לקבל ולאחוז את המים אתה אוכל, אז הוא יכול לקבל טומאה מן התורה. אבל כיוון שהסילון נוצר רק כדי להעביר מים, זה נשאר טהור בכל מצב ובכל זמן, גם מדרבנן, לא רק מן התורה. אומר הרבה, פה אנחנו מקבלים את השקפת היהדות על שאלה הגדולה. מי אני? מה זה self-esteem? מה זה אמון עצמי? מה זה מודעות עצמית? מה זה מהות עצמית? מה זה שאני מבין את עצמי, אני מרגיש את עצמי? מה האיזון בין ערך עצמי ובין ביטול? בין לדאוג על עצמי ולחשוב על בעלי, על הילדים, על הילדות, על אמא, על אבא, על משפחה, על נכדים, על נכדות. מה האיזון
להיות נאמן לעצמי, לצרכי, לנפשי, לגופי, לעמוק שלי, ללב שלי, לטפל עם עצמי, לתן ערך לעצמי. איך אני מאזן את זה עם מה שאומרים לי, אני נבראתי לשמש את קוני. מה האיזון פה? אז גילה לנו הרבה איך להסתכל על כל הסוגיה הזו, וזה הכל במילה אחת במשניות, ובשורה אחת במשניות, ובשורה אחת ברמבה. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך כלי קיבול, שיהיה לך תוך. והוא רוצה שתמלא את זה, ושהוא ימלא את זה עם כל הדברים הטובים בחיים, בגשמיות וברחניות, בבחינה נפשית ופסיכולוגית ורגישית נפשית. קדוש ברוך הוא רוצה שכל אחד ואחד יבין את החשיבות העצמית והאין סוף שקיימת בתוך כל נשמה ובכל גוף. חי עבודם לא אמר בשביל נברא העולם. מה פירוש? זה נרסיסיזם? לא. זה האמונה הפנימית של היהדות שלכל אחד יש תרומה לתן משהו לעולם שאף אחד, לא לפנייך ולא לאחרייך, יכול להעניק את זה לעולם, אפילו לא האבות ולא האמהות וכל הצדיקים, בשבילי נברא לעולם, יש משהו שאת תורמת לחיים שלך, ולחיי משפחתך, ולחיי סביבתך, ולחיי קהילתך, ולחיי כל עם ישראל, ולכל העולם, ולכל ההיסטוריה, שאף אחד מבלדייך, לא לפנייך ולא לאחרייך, יכול למלא, זה התרומה הבלעדית, האינדיבידואלית, שלך ורק שלך. והקדוש ברוך הוא רוצה שכל אחד יקשים את כל הכישרונות שלה, ואת כל החושים שלה, וכל בן אדם צריך להיות רגיש לצרכי הגוף, הנשמה לך והגוף פעלך. איך אומר אדמון הזקן בשולחן ארוך? אין לאדם רשות על גופו כלל, זה קניינו של הקדוש ברוך הוא. כך כותב גם הרדב"ז ברמב"ם, בביאור דברי הרמב"ם. הנשמה לך והגוף גם שלך. אבל פה השאלה, האם אני עשוי לקבלה או לא? ודאי יש לי כלי קיבול. יש לי מוח, ויש לי לב, ויש לי גוף, ויש לי 50 טריליונים תאים, סלס, ויש לי 100 ביליון נורנים, והגוף זה קדוש, והגוף זה מבנה אלוקי, ודאי יש לי בית קיבול. אני מקבל דברים כל היום. אני שומע, ואני רואה, ואני חווה, ואני מרגיש, ואני נוגע, ואני מריח, ואני טועם, ואני, יש לי חוויות כל היום, אני מקבל. אבל הרב אמר, למה נוצרת? אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. ודאי יש לי כלי קיבול, זה לא בעיה. קדוש ברוך הוא רוצה שתמלא את הכלי קיבול עם כל טוב גשמי ורוחני, כפי שאמר אז, מידו המלאה, הפתוחה, הקדושה והרחבה, בלי מעצורים. מה שאני צריך לזכור הוא שאני לא עשוי לקבלה. אני לא נוצרתי רק כדי לאסוף יותר ויותר לעצמי. אני נבראתי לשמש את קוני. אם אני חושב שנוצרתי רק לעצמי בשביל האנוכיות שלי, אני יכול באמת לקבל טומאה. אבל אם אני יכול להסתכל לכל העומק שבי, לכל החוויות שבי, לכל ההגישים שבי, לכל מה שקורה בתוך המוח והלב והנשמה והעצמיות שלי, ואני רואה את זה כמו סילון, זה הזדמנות שעל ידי תתגלה אור אינסוף בעולמנו. אומר הרמב״ם, ופה התפרץ בבכי, לא יוכל לקבל טומאה, לא מן התורה ולא מן דברי ספר. כיוון שכל יהודי ויהודי נברא כדי לשמש את קונו, כל יהודי הוא או היא אך ורק צינור שבו ועל ידו ובא ועל ידם מתגלה אלוקים בעולמנו. כיוון שהפנימיות והכלי קיבול, הכלי קיבול, נוצר כדי לשמש את קוני, כדי ליצור, כדי לשמש בתור צינור שבו מתגלה אור אינסוף בעולם, פוסקת התורה, תורת חיים ותורת אמת, שאף יהודי לא יכול לקבל טומאה, לא מן התורה וגם לא מדברי ספר. איי, את אומרת לי, כבוד הרב, יפה מאוד, אבל אני מסתכל במראה ואני רואה טומאה.
אני מסתכל על עצמי ואני רואה הרבה פצעים, אני רואה הרבה כאבים, אני רואה התמרמרות, אני רואה כעס. אנחנו יודעים על זה. אבל זה רק ברגע שאני לא רואה ואני לא מודע למי שאני באמת. אני צינור, אני סילון לאינסוף בעולמנו. אני אקספרשן, אני ביטוי של השם בעולמנו. באמת, אותם קולות של כאב, הן קולות שאומרים לי שאני יחיד, אני נפרד, אני שבור, אני בודד, אני מנותק. וזה גם חלק מהחיים. ואני צריך לרחם על זה ולטפל עם זה ולרפא את זה ולשקם את זה. אבל ברגע שאני מודע להאמת שכל המציאות שלי זה צינור לאינויד מלבדוי, אז אני מודע להאמת, אף פעם לא הייתי תמה. אף פעם לא אהיה תמה. אני אפילו לא שייך ואת אפילו לא שייכת לקבל טומאה. אז כיוון שהקדוש ברוך הוא יצר הכלי חרס שלי ושלך ושלנו, באופן שכל תפקידו זה לא עשוי לקבלה, אלא מה זה עשוי? זה עשוי להעביר את ההשפעתו של אינסוף, זה לגמרי מיוחד, זה אחד ממש ישראל וקודשי בריך ואירי, זה כול אחד. אתה לא נפרד, אתה לא כלי קיבול לעצמך. כל המציאות שלך זה התגלות של אינסוף בעולם, יש כל הזהות וכל החיים וכל האישיות וכל הפסיכיק וכל הסייקי. וכל הפרטים וכל כוחות הנפש שלך. הכל מאוחד לגמרי עם אלוקים בכל רגע ורגע. את מיוחדת ודבוקה, יחידה ליחדך ממש עם אלוקות בכל רגע ורגע ובכל חוויה וחוויה ובכל גיל ובכל מצב ובכל הנסיבות. אז כל המציאות שלך זה צינור לאור האלוקי. אז את יכולה לקבל הכל בחייך, בגשמיות וברכניות. אבל את לא שייכת לטומאה. ולכן בכל בוקר מתעוררים ואומרים, אלוקי נשמה שנתת בי טהורה היא. מה זה טהורה? טהורה זה מלשון טהרה, זה גם מלשון אור. בארמית, טהירו זה אור. הנשמה שנשאת בי, שנתת בי טהרה היא. היא מלאה אור, היא אור, היא אור אלוקי. אתה ורתה, אתה יצרת, אתה נפחת, ואתה משמרם בקרבי. כלומר, המהות שלי, הזהות שלי, זה אלוקות טהרה. איפה שייכת טומאה? אני מרגיש מדוקה, אני מרגיש, אני עצב, אני חלש, אני ברוגז או בכעס, יש בי שנאה, יש בי קינה, יש בי כל מיני בעיות, אני מבין את זה. אבל זה הכל מחוסר המודעות למי שאני באמת. אז אני צריך לרחם על זה, אני צריך לטפל, אבל המהות באמת לא שייכת לשום טומאה, לא מדברי תורה ולא מדברי ספר. ואז אנחנו תפסנו. למה כשהרבא חזר על דברי הרמב״ם האלה לפני הביור, הוא התחיל לבכות. כמה רגעים לפני יום הכיפורים, יום הדין, יום החתימה, וחוסמנו לחיים טוב. יום האחד בשנה, אז איך הוא רצה להיכנס ליום הקדוש הזה? עם מחשבה זו, ולהכניס גילוי זה בעולם, שיהודי באמת, לא שייך לקבל טומאה, לא מן התאיר ולא מדברי ספר. אפילו אם הוא מלא כלי קיבול, כי הוא לא נעשה לקבלה. ואין שום יהודי שנעשה לקבלה. כל יהודי הוא סילון. כל יהודי הוא שלוחי של אדם כמו ישראל. כל יהודי הוא שלוחי של אדם העליון כמו ישראל, ושלוחי של אדם כמו ישראל. אז מי אני? אני שליח של האין סוף בעולמנו. ולכן, עם מודעות זו, אני לא שייך לטומאה, את לא שייכת לטומאה, לא מן התורה, לא מן התורה, ולא מדברי סופר. ואולי היו בדברים האלה גם כוונה מסתרית, אני לא יודע, אז אני סתם אומר אולי, אם שגיתי השם יכפר בעדי, לאתגרים שיהיו במשך השנה ההיא טוב של ממחת, שהיה שנת תשמח, והייתה שנת תשמח והייתה שנת הקל, הייתה גם שנת הסתלקותו של הרבנות, שהסתלקות בעצם זה עניין של טומאה, טומאת מת. והרבי הגביע כביכול את עצמו, אם אני יכול להגיד ככה, ואת כל תלמידיו, ואת כל בניו ובנותיו וחסידיו, להבין שעם כל האתגרים בחיים, ועם כל הכאבים בחיים, ועם כל הטומאות שאנחנו מרגישים בחיים, כל החללים וכל הטומאות, יש לנו הכוח בכל רגע ורגע להבין את זה,
לרחם על זה, להיות רגיש לכך, להיות רגיש להקלות של פירוד, שמגיעות מנפש הבהמית, מנפש החיונית, מהקליפה שרוצה לחסות את האמת, אבל גם להיות מודע לאמת הנצחית. ומהי האמת הנצחית? שאני כלי חרס ואת כלי חרס, אנחנו לא עשויים לקבלה. אני נבראתי לשמש את קוני, להיות צינור שלא עונצב בעלמנו, ולכן סוף סוף, אנחנו נשארים תמיד למעלה מכל תומה, הן מן התורה והן מדברי סופרים. והלוואי שנוכל ליישם את זה בחיינו ובחיי הילדים והמשפחות שלנו. תודה רבה.